האם מעניינים על בגץ? כמובן מחכים כולה לאחרות שלו, מקשר, מפסול. בכל זאת נראה כמה טבלות מעניינות ומשמעותיות שהבגץ מופיע עם בתורה. כן, טבלה מעניינת, מסימן עם בתורה, עם פגישה טובה של בגץ שמאלי. והערב רב, לא יומן, צריך הערב רב, בגץ שמאלי. פגישה הכי טובה, לא פשוט, מה גם שמרץ, מרץ, הרבה מרץ לבגס, ומעניין שלופה גם בסוג של קורח, כדי לקורח גם מרד נגד משה, נגד התורה, למשפט, ובגס רואים את זה פירוש, ובסדר זה שכל הכוחות האלה זה מקליפות, כן, מקליפות שהן משורתות, המייללת ידוע שהיא מכוח תאבות, רצונות, לכן לא פלא שרואים את הבגס מהחלטו שלו, רבן, ערבים, הראש, היהודים, החרדים והחילונים. טוב, רואים את כל זה, אבל זה אחד הסימנים מפניבת המשיח, כמו שכתוב, שיבה שותה כבראשונה ויועצה, יש את כולה כמובן. כן, עוד טבלה מאוד מעניינת, גם פה מופיע, מעניין, הפגישה הטובה של בגצים נגד התורה, כן, כל הבגצים, לבי השבת, חילולי שבת, דברים שקשורים בצערנו, פגישה, ראיות, נו, הבגצים תמיד כנגד התורה, והשפעה של שמאל, מעניין שפה הוא אמן מופיע, כן, אמן גם מופיע, לא צריך לדעת אמן, גם נגד התורה, כמובן, ושמאל, נגיד מה זה הגימטריה של המעל, בכל זאת. מעניין שרואים פה באמת את הסם, ואני הרבה פעמים שהסם האל זה כוח עצומה שקשורים לשמאל, שמופיע פה, והמעניין והחשוב ביותר זה הפסוקים שאומרים לנו, תדעו לכם, שהחוקים והמשפטים אשר תשמרו לעשות בארץ, אשר אני אתן השם לוקחם, אבותיך רתת לך, כן, שארץ השם נותן לך. אז אם אתה רוצה באמת שיהיה לך חיים טובים כל הימים שאתה היה לאדמה, כמובן, חשבון אותם אם אתה רשת את זה, אבל מה שישמור תורה מצוות, שמר לך פן, תשכח את השם בקרח השם ועשרים, כבר בקרח זוכר. נמשיך הלאה ונראה עוד טבלה מאוד מעניינת, אצל אותו מקום שהיינו קודם, קצת תוספות, ראינו פה את האירוע והבגס, מרץ, משפט שעיר, כאן המשפטים שהם זה משפטי אדם, בואו נפתח התורה. והמעניין ביותר שמופיע פה בהגבלה נלחם, או נלחם יותר נגיד, נלחם, במה הוא נלחם? ביהדות, כן? אני חושב פה את היהדות, כן, ביהדות, בתורה כמובן, כן יש לנו פה מאוד מעניין פה את היהדות והתורה, וזה המלחמה של אמת במלחמה. כל משפט שיש בו היה חרדי, דתי, נגד יהודי, נגד ערבי ודאי, כן, בכנסת, על כל אלו, הרבה ישראל, כן, כן, אבל זה נערי, ואיתם להגביר שבנים שהם מלחמים בשביל היהדות, כמובן שמתנגדים לערבים שמתנגדים לישראל. לכן רואים את התוצאה, ויש לנו פה גם השם של שופטת ידועה, אנחנו משבת את הדעתים ואת החרדים, גברת נאור. וכן, טבלה מעניינת, וגם רואים אותנו על הבג"ץ. נמשיך הלאה ונראה עוד משהו, וזה באמת קצת התקווה שיגיע קוץ, קץ, לערב רב, המחל בתורה. וקץ הערב רב יבוא, שיונת בן ישי, שיונת המשיח, שישראל יעשו תשובה, ויכירו במציאות הגדולנו קץ. המעניין ביותר שמופיע פה בעיטה, מה זה התאר של עיטה? זה יודע שהרבה רב אמר שקץ הימי יהיה בתו שם פה א', מופיע פה. בתשפ"א, בעיטה.
ואז נפטר מהשרה של הבגס, ואז נזכר לבן ישי, נזכר משיח על הקודש שלה. אם כן, טבלות מעניינות ואקטואליות כמובן, במצב שלנו, שלא ספק נראה מי הם בגס, את מי הם אוהבים ואת מי הם סונאים.